היי, נו. אחותך הבריזה, ואני ישר לא רואה שם אפילו מילה ממה שאמרתי. רק אינהן, והוא אמר שהוא יגיד לטוביה לשים שומרים במטע, שזה בטח איזה הומלס שמסתובב, ושאין סיכוי שזה באמת בני, כי פושעים נמלטים לא מסתובבים מתחת לאף של המשטרה. אף אחד לא באמת מקשיב לי. היי, אני מקשיב לך, ואני מאמין לך. ואנחנו לא נעזוב את זה עד שנמצא את בני. הייתי עושה מלעדך. אני הבנתי מעל ישר, שבמקום לחזור מהמטה עם הסבר הגיוני, את מסיפרתם לו סיפור, איך לומר? קצת מופרך. ממש לא מופרך, וברגע שתשמעי את כל הפרטים... קרמלה, אני לא קשורה למה שקרה לאבוקדו. ואני בחיים לא הייתי עושה שום דבר כדי לסבך את אלון. זה ממש עצוב שאת לא נותנת פה לתלמידים הזדמנות שנייה. את סתם מטיפה לזה בדיבורים, אני חשבתי שאני אוכל לפתוח כאן דף חדש. טוב, תראי, תמר, אנחנו מאוד בעד התחלות חדשות, ואני אכן אקח את זה לתשומת ליבי. תודה. תגשי אליי בבקשה למשרד.